טוב, אם כן אנחנו זוכים שלבן הסכים לתת את רחל ליעקב בתנאי שיעבוד עוד שבע שנים. אחרי שבוע של השבע ברכות של לאה קבל את רחל, אבל תעבוד עוד שבע שנים. פסוק למד, ויבוא גם אל רחל, ויאב גם את רחל מלאה, ויעבוד עמו עוד שבע שנים אחרות. משמע שהוא התחיל לאהוב את לאה. כי כתוב גם. גם את רחל מלאה. שזה עבד. לא, ברור, מה אתה חושב? שאדם חי עם אשתו בלי לאהוב אותו? לא, צדיק. זה אסור. צדיק, נכון. צדיק, אין דבר כזה, אסור. טוב, אם כן, זה הסיפור. הכל תלוי ברצון, מה שאנחנו לומדים מפה. הוא החליט לאהוב אותה. הוא החליט לאהוב אותה. זה עבד. טוב, אתה שטחן, תלמד את זה את החתן ואת הכלה, טוב? נכון, זה בזה. ליקח, פסוק מפורש. זה ברור. ברור, ברור. ברור. טוב, עכשיו בוא נקרא את רשי על הפסוק הזה. ויעבוד עמו עוד שבע שנים אחרות. אחרות היא קישן לראשונות. מה ראשונות באמונה? אף האחרונות באמונה, ואף על פי שברמאות בא עליו. סליחה, לפני זה יש לי שאלה. ראינו בפסוק כ' ד' כ' א', שהביטוי אבוא אליה זה לא שפה יפה, נכון? ועכשיו לא כתוב פה. ויבוא גם... אבל שם הרשי הסביר. כן, כי הוא העמיד את הדור, הוא ידע שהוא צריך להעמיד את הדור. בסדר, אבל פה זה לא יעקב שמדבר, זה התורה שמדברת. ויבוא גם אל... התורה חוזרת על הביטוי של יעקב כדי להגיד שזאת בדיוק המטרה שלו להעמיד תולדות. עכשיו, מה קשה בפסוק שלנו, ויעבוד עמו עוד שבע שנים אחרות? מה קשה? אם זה עוד שבע שנים, אז למה אחרות? יפה, כל הכבוד דן. המילה אחרות היא מיותרת. למה אם היה עוד שבע? ויעבוד עמו עוד שבע שנים. היחס לשבע שנים הראשונים שעבד בשביל לאה. עוד. האם אתה אומר עוד? למה אתה אומר עוד? הוא עבד שבע שנים בשביל לאה. אמר לו לבן, אתה רוצה את רחל? אין בעיה, תעבוד עוד שבע שנים. מה עשה יעקב? עבד עוד שבע שנים. עוד שבע שנים. אבל אחרות. אז למה אתה מוסיף אחרות? עוד. עוד. למה אתה מוסיף אחרות? יפה. הבנת את הקושייה? זה הקושייה של רש"י. מה התירוץ שלו? הקישן לראשונות. מה הכוונה הקישן לראשונות? אבל זה מה שאמר קודם. מה הכוונה? קודם כל עברית. הקישן לראשונות. הקש. הוא השווה. כמו שהוא עבד בראשונות, הוא עבד באחרות. למה צריך להגיד את זה? למה צריך להגיד שיעקב עבד באחרות כמו בראשונות? כי בראשונות זה היה לפני החתונה. הוא קיבל את רחל כבר. אז הוא היה יכול להגיד, סיבה ראשונה, הוא רימה אותי, אני ארמה אותו. יפה, כל הכבוד, ידידיה. רחל יש לו כבר. בסדר, יש לי כבר את רחל. בסדר? הוא רימה אותי. עכשיו אני אסדר אותו. קיבלתי, כן? קיבלתי מה שרציתי. קיבלתי את רחל. אמרתי לו שאני אעבוד עוד שבע שנים, אבל הוא רימה אותי. אני כבר עבדתי שבע שנים בשביל רחל. מה שבסוף קיבלתי את לאה זה רמאות. אז כיוון שכבר עבדתי בשביל רחל, עכשיו אני מקבל לרחל על חשבון השנים שכבר עבדתי. וזה רש"י כותב. ואף על פי, זה רש"י, כל כזה כתוב ברש"י. ללמוד רש"י. ואף על פי שברמאות בא עליו.
זאת אומרת, הייתה ליעקב טענה צודקת. כל הכבוד, הוא הצליח לסדר אותי לקחת עוד ממני 7 שנות עבודה. אז הוא לא יקבל. אני אעשה כאילו. כן, אבל זה לא יעקב. אמונה פה פירושו יושר? נכון, באמונה זה ביושר. הכוונה ביושר. הבנתם? אומר הרב בעיון, ויעבוד עמו עוד 7 שנים אחרות, רש"י שינה מעט מדברי המדרש. במדרש מודגש אורך התקופה, וכי סתם פועלים נוטים להתעצל אחרי תקופה קצרה. כן, ידוע, הפועלים בהתחלה עובדים במרץ, עובדים חזק, ואחרי זמן, אתם מבינים, עובדים 2 ראשונות, אחר כך מה יש? מה יש? הפסקה. הפסקה, זהו, 2 עבדנו, עכשיו יש הפסקה. או שביתה. שביתה זה לא פה, לא פה. בקיצור, שקודם כל 2 עובדים, אחר כך הפסקה, הפסקת קפה, אחר כך הפסקת עוגה, אחר כך הפסקת שיחה. זה לאט לאט, בסדר? זה מה שאומר המדרש. מה שאין כן אצל יעקב, ראשי הבין שההשוואה מקבלת תוקף מצד ששבע שנים הנוספות באו על יעקב בעקבות הרמאות שעשה לו לבן. אבל רש"י מבין שיש בעיה נוספת, שיעקב יכול היה לומר אני לא אעבוד כמו שעבדתי כבר 7 שנים, כי 7 שנים הראשונות עבדתי בכל המרץ כדי לקבל את רחל, כי באתי את לאה, עכשיו אני מקבל את רחל, תודה רבה. צדקותו של יעקב בעניינים ממוניים היא ברמה הגבוהה ביותר, ואף להלכה אין חיוב להחמיך כל כך כמו שעשה יעקב. צריך לדעת, יעקב אבינו נוהג לפני משורת הדין. הרבה לפני. הוא מחמיר בענייני ממון. זה חושבים שצריך להחמיר בכל מיני דברים. להחמיר בקשרות, להחמיר פה, להחמיר. ברור שצריך להחמיר. אבל צריך להחמיר בענייני ממון. אל תוסיפו ולא אל תיקחו. להחמיר בענייני ממון זה אומר מה שאתה חייב, תשלם. ואפילו אם אתה בספק, תגיד, שמע, אדוני, לא רוצה להישאר בחובות. אז הביטוי, אם לבן גרתי, זה בלשון המעטה. בלשון המעטה, אני מחמיר בענייני ממונות, רק שלא יבואו אליי בטענות. מיעקב אבינו נלמד את החובה למלא התחייבות שקיבלנו על עצמנו בצורה השלמה והישרה ביותר. צריך להבין את זה. באמת, זה כל מיני דברים שקורים ואתה אומר איך בני אדם עושים דבר, עושים דברים כאלה. באמת, איך עושים דברים כאלה? אתה הזמין אותך לעשות עבודה, תעשה אותה עד הסוף בצורה ישרה, אמינה. טעית, תקן. קלקלת, תסדר. אל תשחק בכאילו, זה רציני. ממון זה רציני. טוב, ברוך השם, סוף סוף יעקב התחתן, גם עם רחל, גם עם לאה קודם, ועכשיו מתחילים ילדים לבוא לעולם. כן, דוד. איך מגיעים לזה, הרב? כאילו, היכולת... אמונה. גם... כי לכאורה זה שהוא הוא מבין שזה מהשם. ואז הוא יכול, זה נותן ליעקב אבינו כוח להבין ש... זהו, זה נקרא אמונה. ככה אומר הרמח"ל. הרמח"ל אומר שאם אדם מאמין שהקדוש ברוך הוא משגיח על העולם ומסדר את כל העניינים בעולם, הוא לא ייקח חצי גרוש מהשני, כי הקדוש ברוך הוא רואה, יודע, ואם אתה חושב שאתה הצלחת להרוויח, יום אחד אתה תגלה שהפסדת. זאת אומרת, אדם שהוא צריך להיות
בטוח בעין רואה ואוזן שומעת, וכל כל מעשיך בספר נכתבים. זה דורש אמונה. אתה שואל שאלה טובה מאוד. איך אפשר להיות כל כך ישר? תשובה, אמונה. אתה מאמין? מה? שלמה אני מקבל. צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא יודע כל מה שאתה עושה, כל מה שאתה פועל. הוא רואה, לקחת במה שמגיע לך, זה שלך. ככה אומרים חכמים. אבל זה חינוך, זה ראשון. ברור שזה חינוך. אז מחנכים להיות ישר, זה אומר שמחנכים להיות מאמין? כן. בוודאי, ישר אל. ישראל זה ישר אל. לחנך את הילדים להיות ישרים, זה לחנך אותם לאמונה. יום אחד זה יבוא לידי ביטוי גם כלפי השם. אדם לא ישקר כלפי השם. מה זה בידוי? חטאתי, אביתי, פשעתי, אשמנו, גזלנו, דיברנו לשון הרע. אנחנו אומרים את האמת, אנחנו לא מסתירים. זה גם מתקשר למה שלמדנו אתמול, שעבירה זה, חילול, זה כאילו חילול השם, כאילו העולם היפקר. נכון, היפקר. שאתה כאילו חושב שהעולם הוא הפקר. אין דין ואין דיין, אף אחד לא רואה, אף אחד לא שומע. אתה עושה מה שאתה רוצה, אתה מספר סיפורים וכו' וכו'. זה באמת? אדם צריך להיות מודע לזה, זאת אומרת, יש השגחה. אנשים מספרים לי כל יום כמעט סיפורי השגחה מדהימים. באמת, אני שומע סיפורי השגחה מדהימים, דברים נפלאים. אז ההשגחה היא בכל התחומים. ההשגחה היא בכל התחומים. אבל לקשר את זה... עם האמונה, אני קראתי, ראיתי הרבה אנשים, הם ישרים מאוד, אבל הם לא יודעים, קיבלו את זה, לימדו, כל הדברים האלה, אבל מי מתוכם, לא יודעים, אין להם קשר עם הקדוש ברוך הוא, הם ישרים, יש אנשים ככה. והאלוהים, יש פסוק בקהלת, והאלוהים עשה את האדם ישר. זה פסוק בקהלת. זאת אומרת שאם אתה מוצא אדם ישר, זה סימן שעשה אותו אלוהים. גם אם הוא לא יודע. לא, זה לא משנה. חכם אליהו, זה לא משנה. עצם העובדה שהאדם נוהג, כדי להיות אדם ישר, בסדר? במיוחד אם אף אחד לא רואה אותך. היום בכל מקום יש מצלמות, נכון? יש מקום שאין מצלמה? איפה שאתה בטוח שאין מצלמה, יש לפחות שתיים. איפה פה? נכנסתי לבניין שהייתי... נכנסתי לאיזה בניין ש... שם גרה הבת שלי, פתאום אני רואה בכל הקירות שלטים, המקום מצולם 24 שעות, המקום מצולם 24 שעות, בכל מקום. מה זה אומר? זה אומר שפעם יכולת להשאיר את הזירה פתוחה, נכון? נכון פעם יכולת להשאיר את הזירה פתוחה? היום מזמן זה נגמר והיום צריך מצלמה. משהו, זה לא סימן טוב. אם צריך לשים בכל מקום מצלמות, זה לא סימן טוב. ממש לא טוב. בסדר, זה כדי להזכיר לבן אדם עין רואה. זה להגיד לבן אדם עין רואה. הרב הורש לי את העסק. מה? הרב הורש לי את העסק עכשיו. כל הדברים שמשנים זה בגלל האדם שהוא... בהתנהגות שלו עושה משהו כדי ליישר משהו, כן. זאת אומרת, זה בכל, למה שמים פה כל מזה ברמזורים? אם אין רמזורים, אי אפשר למתוח. כל אחד רוצה לעבור. גם ברמזורים נפגעים רמזורים. נכון, בסדר, אז אני גומר ככה. למה? כי אתה שאלת שאלה יפה. אמרת, במה יושר קשור לאמונה?
כי היושר הוא מחייב את האדם. אם אדם מדובר ביושר אמיתי, הוא מחייב את האדם גם כשאף אחד לא רואה אותו. אז למה אתה ישר? למה אתה ישר? אם אף אחד לא רואה אותך, למה אתה ישר? בסדר? תשובה, כי אני מרגיש שמשהו מחייב אותי. יותר ממה שאחרים יכולים לחייב את האדם, הרבה יותר מזה האדם יכול לחייב את עצמו. מה שהאדם יחייב את עצמו זה הרבה יותר ממה שאחרים יחייבו אותו. תדע לך, זה כלל גדול. ואדם כזה, הוא לא יודע שקוראים לזה אמונה. אם אתה תשאל אותו, תגיד, למה אתה ישר? הוא אומר, ככה צריך להיות. הוא לא יגיד אמונה, הוא לא יגיד ריבונו של עולם רואה. מוסר. הוא לא יגיד עין רואה ואוזן שומעת. הוא לא יגיד, אבל זה זה. כן. זה זה. הוא לא יודע, אבל הנפש שלו אומרת לו את זה. את זה היא אומרת לו. כן, אני מאמין בערך הזה. אני מאמין בערך הזה, אני קשור לערך הזה. אני חי לפי הערך הזה. אני לא יכול לעזוב את הערך הזה. ואף אחד לא רואה אותך. זה אמונה. אף אחד לא רואה אותך, זה אמונה. אם רואים אותך, זה משהו אחר. אתם יודעים מה אמר רבינו חיים זכאי לתלמידיו? הלוואי והייתם... יהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. מה הכוונה? הלוואי ותפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שאתם מפחדים מבני אדם. אמרו לו, מה? זהו? לא יותר? בבקשה. יש דברים שאתם מחיים לא תעשו לפני בני אדם. אז אל תעשו אותם גם כשאתם לבד. כשאתה לבד, אל תעשה אותם. זה העיקרון, זה היסוד. טוב, נמשיך. עכשיו אנחנו מגיעים לבנים שנולדים. פסוק למד ב'. ותהר לאה, ותלד בן, ותקרא שמו ראובן, כי אמרה, כי ראה אדוני בעוני, כי אתה יאהבני אישי. נשים לב שהאימהות מסבירות את השמות של הילדים. זה דבר מעניין וחשוב מאוד. כי הרבה פעמים אנשים שואלים אותי ומתייעצים על שמות שנותנים לתינוקות. בסדר? לפעמים זה שם חדש. אם זה שם שבתורה אברהם יצחק יעקב, אני לא צריך לתת הסברים. אבל אם מדובר בשמות חדשים, אני אומר רק רגע, בדקת את המשמעות של השם? אתה בדקת מה זה אומר בעברית השם? מה הוא אומר? מאיפה למדת את זה? מפה. אתה רואה שהאימהות מסבירות את השמות. הם לא סתם קוראים ראובן. לא, יש הסבר. מה ההסבר של לאה? השם בעוני. מה השורש של המילה ראובן? כי ראה השם. ראה, לראות. לפי ההסבר של לאה, זה בא מן המילה לראות. מי רואה? השם. השם. מה הוא ראה? בעוני. למה? כי הוא לא אהב אותי בהתחלה. כי הוא לא אהב אותי כמו שהוא אהב את רחל. ראה, אין דבר יותר גרוע בשביל אישה מהדבר הזה. אסון. אין דבר יותר גרוע מזה. הוא אוהב אותה יותר מאשר הוא אוהב אותי. אז זהו, נגמר הסיפור. עכשיו הוא נתן לי בן, ואני רואה שאשתי, שבעלי כבר אוהב אותי בזכות הילדים שאני מביאה לו, כי זה היה רצונו וחפצו של ראובן. של יעקב, שיהיו לו בנים, והנה ראובן הוא הראשון. סליחה, היא לא? סליחה, לאה היא האמא היחידה, אחד מהאמאות, היחידה שהיא לא הכרה בכלל. נכון, יש אומרים שהיא לא הייתה הכרה, יש אומרים שגם היא הייתה הכרה, והיא נהנתה ראשונה. טוב, כן. הרב אמר ש... ויפתח את רחמה, לא כתוב. ויפתח את רחמה כתוב עליה. אז לכן אני אמרתי מה שאתה אומר, כן?
אבל יש, ויפתח את החמה, אפשר לתרץ ראשונה, ראשונה, זה פירוש ראשון, הפירוש שני, לא, כל, יש מקור בחז"ל, כל האימהות היו עקרות, כולם, שרה, רבקה, רחל ולאה, כולם. מה ההוכחה? מה שאומר חכם יהודה, שכתוב, ויפתח את החמה. נכון, נכון. אני רוצה לדייק, כי הרב אמר ש... רואים עכשיו שיעקב אוהב אותי, זה לא מה שאומרת, היא אומרת שהוא יאהב אותה. כי אתה, אתה כן? בזכות הבן כן. שאני נותנת לו, הוא יאהב אותי, זאת אומרת, זה תקווה כן. ש... כן, טוב. ורוני, זה קצת... עינוי, זה מלשון עינוי. עינוי. ורוני. עוני זה מלשון עינוי. בסדר, אבל למה היא אומרת את זה? בוא אני אביא לך פה אישה. שובלת, משכנה. ספר לה שבעלה אוהב אחרת יותר ממנה. אבל היא הסתכלה במטבח, במטבע, בצד הלא נכון. משכנה. היא... בכל סך הכל הצליחה להיות אישה של יעקב. של עשיו. כן. בחלום שלה לא היה לדעת דבר כזה, אף פעם לא חשבה על זה. ופתאום היא, האישה של יעקב, קיבלה מיעקב ילד. צריכה להודות לשם מיליון בעמים, לא בעוני. זה מה שהיא עושה, היא אומרת. אבל אליהו, זו אישה. לא, אבל זה גם מה שזה. זה מה שאתה מתאר, זה מחשבה גברית. היא אישה. אבל... בר יהודה, תקרא את השם שלה הרביעי, יהודה, אתה תדע שהיא מודה ביהודה. אבל זה בדיוק העניין. זו אישה, מה שאתה מתאר זה מחשבה גברית. פסוק למד ה', אליהו, פסוק למד ה'. פסוק למד ה'. ותאר עוד, ותלד בן, ותאמר הפעם, עודה את השם. כלומר, לאה כן מודה. אבל העוני זה היה לפני הלידה, ראה השם את עוני, את עוני, עכשיו אין לי עוני. נכון. אתה אומר שלאה זכתה להיות אשתו של יעקב, אתה צודק. שהיא זכתה להביא לו בן, אתה צודק, נכון מאוד, ומה היא אומרת? הקדוש ברוך הוא מצא דרך הרי לאה, היא חכמה גדולה, כי היא ידעה שיעקב רוצה להתחתן עם רחל, זה שהיא הפכה להיות אשתו של יעקב, לא בדיוק בדרך הישרה, זה לא פשוט, זה לא פשוט. הדבר הזה שלאה הפכה להיות אשתו של יעקב, אבל לא בבחירה. נכון. בבחירה? אבל היא זכתה. בבחירה? אוקיי. לא, אז היא לא הייתה אשתו של יעקב בבחירה. ולכן היא מבינה שיש בעיה. עכשיו, למה זה נקרא עוני? עוני זה כל דבר שאדם סובל. כל דבר, אם אדם מרגיש שלא אוהבים אותו, זה נקרא עוני. זה, יש עניות. של לחם, יש עניות של שמחה. רגשית. יש עניות באהבה. האדם לא אוהבים אותו. הוא סובל. אין לו, הוא הולך לפסיכולוג. למה? כדי שהפסיכולוג יגיד לו, כולם אוהבים אותך חוץ ממי שרוצה שאתה, שיואב אותך. כולם, אנחנו אוהבים אותך, אוהבים אותך. הוא אומר, מה אכפת לי מה שאתם אוהבים אותי? מה, ההוא שמה לא אוהב אותי? למה בן אדם אתה חושב אוהב לפסיכולוג? אתה תבוא ותגיד לו, מה אכפת לך שהוא לא אוהב אותך? אנחנו אוהבים אותך. אתה מבין? אחד יגיד, אבא שלי או אמא שלי לא אוהבים אותי. לא, אבל השכן אוהב אותך. תודה רבה. השכן אוהב אותי. זה לא עוזר. אתה מבין? הבן אדם הוא בעינוי. אדם סובל מזה. אדם מחפש שמי שלדעתו היה צריך לאהוב אותו, יאהב אותו. זה גוליות.
וזה כל יום, זה סבל, זה, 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 זה חמור מאוד. אומרת לי, עכשיו אני רואה שעכשיו מצב משתנה. אגב, פה אנחנו נראה דבר מאוד מעניין, שרשי, בסדר? הוא לא הולך לפי ההסבר של לאה. פילה פלאים. בואו תסתכלו מה אומר רשי. ותקרא שמו ראובן. רבותינו פירשו, אמרה, ראו מה בן בני לבן חמי, שמחר הבכורה ליעקב, וזה לא מחרה ליוסף, ולא ירר עליו, ולא עוד שלא ירר עליו, אלא שביקש להוציאו מן הבור. עכשיו, בוא, קורה לנו פה משהו מאוד מיוחד. למה קורה לנו משהו מאוד מיוחד? כי אתה שואל אותי מה פירוש המילה ראובן, מה אני אומר לבן אדם? תסתכל מה כתוב בפסוק. מה כתוב בפסוק? כי ראה השם. כי ראה אמרה, כי ראה השם בעוני. זהו, זה הפסוק. מה אומר רשי? בוא תגיד, בוא תשמע פירוש לשם ראובן. יש לי פירוש לשם ראובן. לא, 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 לא. לא. הפירוש, מה אמרו רבותינו? מה אמרו רבותינו? ראו, תסתכלו, ראו. אמרנו לפני זה, ראובן מלשון רואה. מי ראה? השם. השם. עכשיו, מי רואה? לאה. ראו, ראו. כלומר, האנשים. כל העולם. כל העולם. תראו איזה שינוי. רבותינו פירשו, אמרה, ראו, מה בן בני, מי זה בני? ראובן, לבן חמי. מי זה בן חמי? עשיו. כי חמיה הוא יצחק, נכון? חמיה הוא יצחק. למה חמיה הוא יצחק? כי יצחק הוא אבא של בעלה. אם הוא אבא של בעלה, אז יצחק הוא חמיה, נכון? הבן של יצחק, חוץ מיעקב בעלה, מי זה? עשיו. אז היא אומרת ככה, וואי, תסתכלו, ראובן, ראו מה בן בני, זה ראובן, לבן חמי, עשיו. למה היא משווה בין ראובן לבין עשיו? מה הקשר? מה התשובה? מילה אחת. בכור. בכור. יפה. היא עושה השוואה בין הבכור שלה לבין הבכור של חמיה. מי הבכור של חמיה? עשיו. מי הבכור שלה? ראובן. אז היא אומרת, בוא נבדוק. איך, בוא נבדוק, כי כלל גדול. עד עכשיו כל בכור לא מתנהג כמו בכור. הראשון קין, מי בכור? לא, קין. מה הוא עושה? השומר הכי אנוכי, במקום שהבכור ישמור על האחרו, הוא הורג אותו. מתחיל טוב. אחר כך, אברהם יש לו שני בנים, מי הבכור? ישמעאל. תסתכלו בחדשות. איך הבכור מתנהג? הבנתם? כן. זאת אומרת, היא אומרת, קורא בה, אופה! מה? מה מיוחד בראובן כבכור? עשיו הבכור מכר את בכורתו ל... יעקב. למה? הוא היה רעב. כי הוא לא מאמין, כי הוא רעב, כי בשביל שטויות, בשביל נזיד אנשים, גשמי. מה לי זה בכורה? מה אני צריך את זה? הוא מזלזל בבכורה, לא מעניין אותו. הוא לא רוצה את החובות של הבכור. זה כלל גדול. בכור? זה חובות. יפה מאוד. בכור? זה חובות. מה אנחנו לומדים מאז בריאת העולם? בכור לא רוצה בחובות. כן, השומר אחי אנוכי, רק זכויות. יש לי חובות של לשמור על אחי, אלא למדת בכור. אז... אותו דבר, תמשיך, תראה תמיד הבכור לא רוצה בחובות של הבכור. מי התחיל בהיסטוריה רב?
בכור, כמו בכור. קין? לא, כמו בכור. מי הכי טוב, מי הכי טוב. ראובן? לא, למה? גם הוא איבד. ראובן הוא איבד את בחורת... לא, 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 רק רגע, לא. מה, אז מה אומר לנו רשי על מה שאתה שואל? גם דוד אבי יעקב היה כולם. שמחר הבכורה ליעקב עשיו, וזה, מי זה זה? ראובן? לא מחרה ליוסף. לא מחרה ליוסף. למה ראובן היה אמור למכור את הבכורה ליוסף? כי רחל היא אהובה. כי רחל היא אהובה, כי יעקב רצה שיוסף יהיה בכור. תדעו לכם, יעקב רצה שיוסף יהיה הבכור. לאה נביאה? מה? לאה נביאה. ברור, היא אחת משבע הנביאות. נכון, כמובן. היא אחת משבע הנביאות. עכשיו, כן. עכשיו, לא כתוב במפורש, על שרה כתוב במפורש. כן, שמע בקולה, נכון? מה שלא יהיה, אז היא אומרת, אתה רואה? ראובן. יכול להגיד מה אני צריך עכשיו את כל החובות של הבכור, חובות של הבכור, חובות של הבכור, לא צריך. יוסף, אתה רוצה להיות בכור? קח, בכורה. לא? בכורה לא מוכרים. או, אחר כך, באים לוקחים את ראובן, את יוסף. נכון, האחים? עוד מעט נראה. נכון? כן, מוכרים. עוד מעט נראה. שמה? רוצים להרוג אותו. רוצים להרוג אותו. מה אומר ראובן? מה פתאום להם? מה להרוג את יוסף? מה אתה מציע? בוא נשים אותו בבור. בוא נשים אותו בבור. זאת אומרת, ראובן היה יכול להיפטר מיוסף. הבנתם? מי שהכי היה צריך לדאוג מזה שיוסף יהיה הבכור, מי זה? ראובן. למה? כי הוא מכיר את ההיסטוריה. מה, אמא שלו לא סיפרה לו? אתה יודע, אבא שלך רצה להתחתן עם רחל. אז אמא, אם הוא היה רוצה להתחתן עם רחל, זאת אומרת שיוסף היה בכור. אולי הוא מרגיש בכור. אולי רחל יודעת שהיא הכי אהובה, ויוסף מרגיש בכור. א', אני לא מוכר לו את הבכורה. דבר שני, לא רק שאני לא מוכר לו את הבכורה, אני לא מוכר לו את הבכורה, אלא יותר מזה, אני לא אתן שיהרגו אותו. אני מציל אותו. אני מציל אותו, אני לא אתן, אני לא אתן שיהרגו אותו. אבל שנחשים ועקרבים יהרגו אותו. הנה, בבור יש נחשים ו... זה ספק. ובסוף רואים שבאמת... יש הבדל מאוד גדול בין דבר שנעשה בידי אדם או דבר שנעשה לא בידי אדם. אם ראובן לא היה מציל אותו בידי אדם, הורגים אותו. כן, אין ספק. אין הצלה. אין הצלה. בידי אדם אין הצלה. בידי דברים של טבע, יכול להיות, אנחנו מכירים אנשים שעברו דברים מאוד קשים ונשארו בחיים. נכון שזה לא שלם, אני מסכים. אבל עובדה. אבל עובדה שזה עבד. מכל מקום, מה היא אומרת? עכשיו אני מבין את ההסבר. מה ההסבר? ראו מה בין בני לבין? חמי. חמי, לבין חמי, נכון? עכשיו, שאלה מאוד מעניינת. למה היה צריך להוסיף מדרש של חז"ל להסביר את השם ראובן, ולא היה מספיק ההסבר של לאה. כי הרי לאה מסבירה, היא מסבירה למה היא קוראת לו ראובן. ומה אנחנו עכשיו שומעים? אנחנו עכשיו שומעים שבא רש"י אומר, אתם יודעים מה כתוב ופירשו רבותינו? למה אני צריך את זה? קודם כל, היא לא יכולה להגיד את זה, כי זה לא קרה. זה נבואה. היא לא יכולה להגיד, הבן שלי יציל את... בוודאי לא בזמן שהוא נולד. נכון. כן. אני רואה, הדבר הזה, יש מה שכאילו היא אומרת, תראה, אני הולדתי בן, ו...
הזכות שלי יותר גדול מהזכות של ישחק, אברהם וישחק. למה? כי הם נולדו אחד כן, אחד ישר ואחד כאן. וכאילו היא אומרת, זה בגלל זה שהמילה בעונית פה בפסוק זה... למה? כי בצד אחד היא כאילו מגעה על זה ש... לא יודע לה, בן ישר ועושה משהו כבכור, משהו. שלא היה גם באברהם, גם ליצחק. עכשיו, מה שאתה אומר זה מאוד מעניין. כי תדע לך שהדאגה הכי גדולה של יעקב, שלא יקרה לו מה שקרה לאברהם ומה שקרה ליצחק. זה הדאגה הכי גדולה. כן, שלמות, הוא רצה שלמות. יפה, בואו תסתכלו בעיון. ותקרא שמו ראובן. בהגדה זו מדגישים לנו חז"ל את עיקר תפקידו של יעקב. והוא לדאוג שתהיה מיתתו שלמה. וכל בניו יישארו בתוך מסגרת המשפחה. ולהשגיח שהשנאה והתחרות לא יביאו את בניו לידי פילוג. וזה היה יכול בקלות לקרות בין הבנים של לאה לבין הבנים של רחל. בכור ללאה, בכור לרחל. בקלות. הבן הראשון שנולד ליעקב מייצג את הערך העליון הזה של יעקב. פה מתגלה הסוד. מה שלאה באה ואומרת, המשפחה שלנו לא תהיה כמו המשפחה של מי שקדם לנו. כן, שיפור. אברהם יצחק, תיקון. שינוי גדול. לכאורה במבט שטחי, ביור השם שנכתב בפסוק מבטא דווקא את התחרות. ראה השם בעוני, קשה לי, אני לא אהובה. כך הוא באמת בנגלי כפי חוץ. ולכן כך נכתב בפשט הכתוב. אבל חכמים באו וגילו לנו את הרובד הפנימי של המציאות. והיא האחדות של עם ישראל. שבמהותה היא קיימת ומצליחה להישמר על אף המחלוקות והמריבות. שזה, תדעו לכם, תיקון כל ההיסטוריה. כי יש תמיד סיבה לריב. יש תמיד סיבה של מחלוקת. יש תמיד סיבה, הוא יש לו יותר והוא יש לו פחות. הוא רוצה ככה והוא רוצה ככה. מה שיעקב אבינו כל החיים שלו רצה, זה לא להגיע, לא לפול למצב שבו זה קרה עם ישמעאל ויצחק, עם יעקב ועשיו. הוא רוצה שלכן באחרית ימיו הוא אוסף את כל הבנים שלו ואומרים שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אמן, שבת שלום.